שלום ארץ נהדרת. האמת שאני בדרך כלל לא עושה סרטונים, בכלל. אני מזועזע מהסרטון האחרון עם הקציני נפגעים. אני חייב להגיד לכם שבאמת לאורך השנים גם אני חשבתי שיש איזושהי קבוצת חרדים כזאת שלא עושה צבא ושהתביישו להם. ואני רוצה להגיד לכם משהו. גם אותם חרדים שהצגתם בסרטון שלא עושים צבא, אוקיי? זה אותם חרדים שבזכותם, כן, בזכותם, יש לי את הקסדה שאני לובש על הראש, יש לנו ציוד, לחימה שמגן עלינו ומציל אותנו. הם מגיעים ומפנקים את החיילים ועושים פה ערבים מטורפים, והם באמת נותנים את כל מה שהם יכולים לתת. ואתם, מה שעשיתם, החתמתם ציבור שלם. החתמתם ציבור שלם. אני מדבר איתכם כרגע מעמדה מסוימת בגבול עזה, ואני נמצא כאן במילואים מתחילת הלחימה, והוקפצתי יחד עם כל שאר האחים והאחיות שלנו מכל גווני הקשת. ומה שעשיתם, באמת, חוץ מלגרום לי לחלוחית ודימה בעין, גרמתם לשסע ולקרע בימים כל כך רגישים. אני איבדתי חברים בפנים. כולנו יודעים מה זה. כולנו חווינו את זה על הבשר שלנו. ולבוא ולקחת ציבור שלם ולמחוץ אותו בצורה כל כך קשה. ודרך אגב, החברים שאני איבדתי הם חרדים. הם הגיעו מבתים חרדיים. אני לא יודע אפילו מה, באמת, איך זה קרה הדבר הזה? איך דווקא בתקופה שאנחנו חייבים להוסיף בשלום, להוסיף באחדות, זה... תחשבו לפני שאתם עושים. פשוט תחשבו.